האמת גדלתי על מכבי חיפה. היורו. אני יודעת ברצלונה, ריאל מדריד. מכבי ברצלונה, כי היא ממש טובה בשערים ובהגנה. ספרד. אוי, אתה תגיד ספרד, אתה כזה... אני הולך עם האנגלים. זרקת אותי פה לנישה שאין לי מידע עליה בכלום. אני לא מבין כלום בכדורגל. פורטוגל. אנגליה. למה? אני אוהב את האנדרדוג. ישראל. ישראל? דנה, את צופה ביורו? לא. לא מעניין אותה? לא. וואו, רגע, התקלת אותי כאילו. רונלדו. רונלדו, מי? אני? רן זהבי, קל. תודה. מסי? לא מסי? לא, רונלדו. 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 מי זה שיצא עם שקירה? פיקי הכי חתיך, אימא לי, הוא הכי חתיך. הוא חד משמעית הכי חתיך של... יש את האור ממש מבוגר, שגברה. סאמת. 23 פעמים. אולי פעם אחת? הייתה פעם אחת? לא השתתפה. מה? פעם אחת נראה לי. איזו שנה? איך אתה אוהב? מה נבחרת ישראל? לא, נראה לי ברזיל. ברזיל, ג'ני? אנחנו בישראל, אירופה. מוקדם מדי להגיד. פורטוגל. איטליה. אבל זה יהיה מאבק קיקש עם ספרד. ספרד זוכים. מישהו שהוא נבדל, כאילו, יש קבוצה, יש אותו, הוא נבדל. כשאתה יוצא עם מישהי שלושה חודשים, אתה מנסה לשים את זה במקום הלא נכון. נבדל זה, נגיד, אני עומדת בתור בזארה עם בגדים, ואז פתאום באה מישהי מלפניי, ומישהו בא, בעלה מעביר לה חולצה, קדימה. נו, באמת. אתה שחקן כדורגל לשעבר, שואל אותו מה זה נבדל. כשהשחקן של הקבוצה התוקפת נמצא לפני השחקן האחרון של הקבוצה המגנה. אתה יודע, צריך לסרטט לך את זה. שש אם אני לא טועה, לא, ברזיל לא ביורו, סליחה, לפות, יש עכשיו גם קופה, בסדר. לא זכתה ביורו, כי זה מונדיאל. ברזיל לא ביורו, איך אתה אוהב כל הזמן להתקיל אותי? ברזיל לא באירופה, ג'ני, הצלתי אותך. ברזיל לא באירופה, כפרה, לך איפה הלכת, דייאת? מה אתה עושה אותי אלון מזרחי עכשיו? איך ברזיל ביורו, זה קופה, על מה אתה, אבל סטל וטלאי. אחי, לא טיפש.